לאחר השקעה כוללת של 13 מיליוני שקלים בתשתיות על ידי תאגיד התנור, נחנכה השבוע תחנת שאיבת ביוב חדשה בעלות של 1.5 מיליון במושבה מטולה. זה בעצם סופה של תוכנית השקעות שהתחילה בשנת 2002-2003, רובה בוצעה על ידי התאגיד, גם קווים מאספים וגם מתקנים הנדסיים, ואנחנו היום עובדים על תוכנית חדשה לפי הצרכים של המושבה לשנתיים-שלוש הקרובות. אפשר להגיד מברוק על כל דבר חדש שמשדרג פה את מערכות המים והביוב, ממצב שהיה בתוך האדמה חפור שאתה רואה שם למצב של המאה ה-21. התחנה החדשה הזאת, אשר מסניקה את הביוב מאזור המדרון הצפוני של מטולה, לכיוון הקו המאסף היורד מהמושבה ומגיע לקריית שמונה, מחליפה את התחנה הישנה שסיפקה את הצרכים במשך למעלה משלושה עשורים. התחנה הישנה קודם כל, מכיוון שהיא הייתה מאוד ותיקה, היו בה הרבה תקלות ולפעמים הייתה עושה פה מפגעי ריח, והיא גם לא יכלה לעמוד בעומסים שהיו הקיימים והצפויים. מערכת הישנה סבלה ממצב של הצפות ובעיות חשמל ומשאבות ישנות שיצרו למעשה ריחות לא כל כך טובים ובריאים. אז מלבד העובדה שריחות הביוב כבר לא יפגעו באיכות החיים במושבה הפסטורלית, כעת, לאחר שדרוג מערכת הביוב באמצעות תחנת השאיבה החדשה, יוכלו ועדות התכנון והבנייה לתת אישורים להכשרת שטחים לבנייה באזור הצפוני של מטולה, מהלך לא חיכו התושבים שנים רבות. כל מערכת חדשה מסתכלת על הטבע של מטולה, והיא אמורה לפתור למעשה את רוב הבנייה העתידית שאושרה. היום התחנה הזו יודעת לתת את הפתרון למטולה לתוכניות שלה. מערכות האלה נותנות פתרון עתידי לפחות ל-20 שנה למה שיבנה פה במטולה.